שלום, אתם ביניר מטווח. נכנסנו לאולפן באופן חד פעמי. אנחנו נמצאים כרגע בתוך מערכת בחירות נוספת, ספטמבר 2019, למי שיש כוח. לא לכולם יש, אבל אין מה לעשות, צריכים להתחיל להתארגן. בליכוד לפחות הורידו את עניין הפריימריז, עושים צילום מצב, צילום של הרשימה, ובעצם רצים עם אותם אנשים. אנחנו דיברנו עם חברת כנסת או מתמודדת צעירה, שדיברה על השאיפות שלה להגיע לכנסת ה-21, זה היה לפני הבחירות, היא הגיעה וכבר צריכה להתמודד לכנסת ה-22. אני מדבר על חברת הכנסת מאי גולן מהליכוד, שלום לך. שלום, חשבתי שנכנסנו לאולפן לכבודי. כן, אפשר להגיד, אפשר להגיד. נכנסנו לאולפן לכבודך, אם זה עושה לך טוב, אז זה סבבה. פחות משהו עושה לי טוב. כן, בדיוק. טוב, מבאס נורא, נכון? תקשיב, אי אפשר להיות פוליטיקלי קורקט יותר מדי בנושא הזה. ברור שזה מבאס. זה מבאס, זה בסה, אף אחד לא חלם. אני נכנסתי בפול אנרגיות, כפי שראית אותי, לפני הבחירות, כדי לעבוד, כדי לעשות. כי באמת, באתי בכלל עם עוד, אתה יודע, חבורה באמת ערכית, צעירה, נמרצת, לבוא ולא לעשות פוליטיקה קטנה בשקל 90, לבוא ולעשות חברתי, לבוא ולעבוד למען הציבור, למען האזרחים. ובוא, הכל נלקח מאיתנו בצורה די מפתיעה ודי גסה. אני יכולה להגיד לך, יניר, שבחלומות הכי פרועים שלי, ויש לי חלומות פרועים, כן? לא צפיתי בחירות שכאלה. פשוט לא צפיתי את זה. אני יכולה להגיד לך שעד הרגע האחרון, עוד שנייה לפני שהצבעתי, כשדיברתי עוד לפני זה עם ראש הממשלה, האמנתי שזה יימנע. זה לא יתעכל, זה עדיין לא מתעכל. אבל אם זה מה שצריך, כדי שראש הממשלה לא יהיה שחית, לכל מיני מפיונרים פוליטיים כאלו ואחרים, ואם בשביל זה אנחנו צריכים, לעבור את זה, כדי לבנות קואליציה חזקה, ימנית, יציבה ולאומית, כנראה זה מה שנעשה וננצח בגדול בעזרת השם. אמרת מפיונר פוליטי, למי התכוונת? אתה יודע, יש, אין הרבה למי להתכוון. כשיש פה, תראה, זה, אנחנו צוחקים עכשיו, אבל זה באמת נושא מאוד עצוב. לא, אני אומר, המילה מפיונר, את יודעת, יש מי שיתפוס לך במילה הזאת ספציפית. אמרתי פוליטי. אוקיי. פוליטי. ההתנהלות פה חד משמעית. ההתנהלות פה היא כמאפיה פוליטית. לבוא ולסחוט את ראש הממשלה עד הרגע האחרון. להתעלל בנבחרי ציבור, להתעלל באזרחי מדינה שלמה. לשלוח אותם שוב לקלפי. לקחת מיליארד שקלים ממשלם הציבור הישראלי. מיליארד שקלים, יניר, שיש כל כך הרבה מה לעשות איתם, ריבונו של עולם. כל כך הרבה מה לעשות איתם. אני לא יכולה להתחיל מהעוולות החברתיות שיש במדינת ישראל. זה התנהלות של מאפיה שאין לה רגש למה שקורה במדינה. חבל גס גולן, אבל בסוף הצבעתם כיחידה אחת הליכוד בעד פיזור הכנסת. לא היה מקום, כי אני זוכר שהיו קצת שמועות על כך שאולי החבר'ה בספסלים האחורים של הליכוד יצליחו לארגן משהו והתנגדו לפיזור של הכנסת, או בעצם יראו לראש הממשלה נתניהו, אנחנו לא אומרים נואש, יכול להיות שמישהו אחר יכול להרכיב. קודם כל, אני מסרבת למושג ספסלים אחורים. סליחה, אני אוקיי. אני מרגישה שאני מייצגת את מרכז הספסל. ספסל מאוד חשוב, ואני נבחרתי על משבצת הצעירים, משבצת מאוד חשובה. 32? 32. עכשיו אמנם אני זזה ל-34, אבל כמו שהאמנתי ש-32 ייכנס, כן. אבל בוא אני אגיד לך מה היה. כאילו, למה להצביע בעד הפיזור כשהוא, כמו שאני שומע ממך, כל כך כואב לך, כל כך מעצבן אותך, כל כך מרגיז אותך, למה לא היה אפשר לעשות איזושהי קואליציה קטנה, שאנשים שאומרים, לא, אוקיי, נתניהו לא הצליח, אבל חבל לאבד את השלטון עכשיו. אני אגיד לך, כי בסוף, יניר, בסוף, האינטרס הלאומי חשוב מעל הכל. חשוב יותר מאם מאי גולן תהיה בכנסת, וחשוב שמאי גולן תהיה בכנסת, תאמין לי, אבל חשוב יותר מזה. וכשאני מסתכלת על הסקאלה הזאת, אני רואה שיותר חשוב שיהיה פה ראש ממשלה חזק, איתן, שימשיך להנהיג את מדינת ישראל, שימשיך לעשות טוב למדינת ישראל, ולא יצטרך להיות שחית פוליטית. זה היה לי מאוד מאוד חשוב, ואני יכולה להגיד לך שדיברתי לא פעם, לא פעמיים ולא שלוש עם ראש הממשלה בנושא הזה, וכמה דקות לפני הצבעה הסתכלתי לו בעיניים וראיתי כמה הוא לא רוצה, כמה הוא לא רוצה שנלך לבחירות. ראיתי את זה בעיניים שלו, ולא הייתה ברירה, לא הייתה ברירה. אי אפשר להיכנע לאדם, אתה יודע, שמונה מהיבטים כל כך צרים פוליטיים וקטנים. אי אפשר, הרי ידוע לכולם שחוק הגיוס שליברמן כל כך התעקש עליו, בכלל לא היה עניין או אישיו לנושא הבחירות האלה. זה הכל הייתה דמגוגיה בשקל 90. באמת, פופוליזם מאזן הנחות והקטן ביותר. תראה, הייתה אופציה, אבל היא באמת הייתה נראית מופרכת, שיבואו אנשים ויגידו, אנחנו לא מצביעים על פיזור הכנסת, ואנחנו נותנים אולי למועמד אחר מהליכוד. זה היה נפטר די מהר, את האמת. כי עכשיו שמתם את גורלכם על קרן הצבי, לכי תדעי מה יהיה במערכת הבחירות הזאת, לכי תדעי אם הליכוד יתחזק, לכי תדעי אם מאי גולן תיכנס עוד פעם לכנסת, ובכלל, מה יהיה מצב הליכוד? יכול להיות שכחול לבן ירוויחו יותר מנדטים, לא תצליחו להרכיב עדיין ממשלה, והם כן.
אז אמרת פה המון דברים, אני אחלק אותם לשלוש קטגוריות. הראשון הוא, אני מבטיחה לך שמאי גולן תהיה בכנסת, כן? ותעשה הרבה ותפעל הרבה, ותהיה אחת מהבולטות גם 34. בכנסת. ממקום, גם אם זה יעלה. ואני אוקיי. מאוד מקווה שלא יקרה, אבל גם אם זה יהיה 35, אתה יודע, אני מבטיחה לך שמאי גולן תהיה בכנסת, הליכוד יחזק את כוחו בבחירות הקרובות, כן? כי אזרחי מדינת ישראל לא טיפשים, לא עובדים עליהם עם כל מיני ספינים כאלו ואחרים. הם יודעים שכדי שהיא תהיה פה מדינה שתובל על ידי החזון שלהם, שזה חזון ימני לאומי, הם צריכים לחזק את מפלגת השלטון ואת גוש הימין בכלל. זה אחד. הדבר השני, אני יכולה להגיד לך שכשאנשים הלכו והצביעו למפלגת הליכוד, נכון, הם הצביעו לשרים, לחקים, אבל הם הצביעו לראש הממשלה. והבחירות האלה היו הצבעת אמון בראש הממשלה. ולכן אי אפשר לקחת את רצון הבוחר, שגם ככה מופר פה פעם אחר פעם, אם פעם זה על ידי בגץ, פעם על ידי מפלגות קטנות כאלה ואחרות שמנסות לסחוט את ראש הממשלה, אי אפשר לקחת את רצון הבוחר ולזרוק אותו לפח. רצון הבוחר היה שראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, ימשיך להניג את העם הזה. ולכן כל הרעיון של לנסות להעביר את זה למישהו אחר, הוא לא רלוונטי, מכיוון שזה לא רצון הבוחר. ומפלגת הליכוד היא מי שבוחרת ותומכת במנהיג שלה, ובמי שנבחר בצורה דמוקרטית. לא היה כאן איזשהו מחטף, כן, אתה יודע. כן. לא היה פה, היה פה הליך דמוקרטי לחלוטין. ומעבר לזה, אני רק רוצה להגיד לך, שבכנסת הבאה, אני יודעת, בבחירות הבאות, אמנם עכשיו, אתה יודע, כל כך על מי מנוחות ונשמע שקט, אני יכולה להגיד לך שאני בן אדם שחי את השטח, פעילה שחי את השטח, תמיד. העם רוצה הפעם ממשלה ימנית לאומית חזקה יותר מאי פעם. שאלה אם זה אומר שמצביעים בהכרח לליכוד, אם הם רוצים את זה. אני לא רואה מפלגה ימנית מנהיגה אחרת חוץ מהליכוד. אני רואה מפלגות ימניות שיכולות להרכיב איתנו קואליציה, כמובן, כן. אבל כחול לבן, מפלגת נישה לכל דבר ועניין, היא בהחלט לא איזשהו תחליף, אפילו לא תחליף זמני למפלגת הליכוד. טוב, אני ארצה לדבר אותך קצת על ענייני דיומה. מי שמכיר אותך, כמובן, זה המאבק שלך בדרום תל אביב נגד האזרחים הסודנים, את קראתם מסתננים סודנים. מסתננים בלתי חוקיים. מסתננים בלתי חוקיים. עדיין אזרחים. לא, לא, הם לא אזרחים ישראלים, אבל הם אזרחים אזרחי סודן. אריתריה. אריתריה או סודן. בעד זה שהם יחזרו למדינה. כן, אני יודע. עדיין. אני יודע, אני יודע שאת בעד. הייתה איזושהי הפגנה מעניינת דווקא בחיקר רבים, אם אני לא טועה, של ילדים שלומדים עם ילדים לעובדים זרים פיליפינים, שכבר גרים פה הרבה מאוד שנים בארץ, נולדו להם גם ילדים כאן, ילדים דוברי עברית, ישראלים לכל דבר, והייתה הפגנה לא לגרש את הילדים, כי יש באמת רצון לגרש את ההורים ביחד עם הילדים. איפה זה שם אותך? תראה, מקרה קצת שונה מהאריתם. וזו בדיוק הבעיה. ההבחנה הזאת שזה קצת שונה. תראה, אני הולכת להגיד פה דעה שלא תשרת אותי. לא פופולרית, לא פופוליסטית, לא מקובלת. דעה שקשה לשמוע, אבל כמו שאתה מכיר אותי וקצת למדת להכיר, אני הולכת עם האמת שלי עד הסוף, גם כשהיא עצם שקשה לבלוע אותה בגרון. יש פה בעיה חמורה ביותר. מדברת איתך מי שגדלה, כן? נולדה, גדלה והתחנכה בתחנה המרכזית הישנה, ולכן גדלתי עם עובדים זרים חוקיים מכל רחבי העולם, כולל פיליפינים כמובן. יש פה פופוליזם, אני אומרת לך, מאזן הקשה ביותר והמסוכן ביותר לצביון היהודי במדינת ישראל. ולמה אני אומרת את זה? הבעיה היא לא האלף, אלפיים, עשרת אלפים, נניח, בוא לא נדאג במספרים, כן? ילדים של עובדים זרים, פיליפינים, נפלים, הודים, whatever. זה לא העניין. העניין הוא אחר. הגיעו לפה עובדים זרים חוקיים, עם אשרה חוקית מהפיליפינים לצורך העניין, כן? הביאו כאן ילדים ביודעין שהם עושים דבר לא חוקי. Okay. עד אשר קרה המאבק של המסתננים שלנו, עד לפני עשור, אותם עובדות זרות, ברגע שנכנסו להיריון, חזרו לארצם, חזרו לארצות מוצאם. כשהן ראו את הפרסה וההפקרות שקורה היום עם המסתננים הבלתי חוקיים, הן הבינו, היי, רגע, אין פה מדיניות הגירה. יש פה אנשים שנלחמים למעננו, הם לא יודעים מה זה שמאל ימין, אני יכולה להגיד לך שזה השמאל הקיצוני. יש פה עמותות, יש פה אפילו בית משפט שהולך לטובתנו. בוא ננצל את הפרצה הזאת בחוק כדי לעבור על החוק. ומה שקורה בעצם היום, זה שאימהות שיודעות שעברו על החוק, בעצם מנסות להשתמש בילדים האלה כבייבי ויזה לכל דבר. בוא, זה מושג עולמי, תינוקות עוגן, לוקחים את הילד הזה, חמוד ומתוק ורח ככל שיהיה, שמים אותו בפול ווליום על המסך, והילד הזה הוא חמוד, הוא אזרח ישראלי, הוא גדל פה, אבל זהו, שהוא לא. הוא לא. והיום, רק שנייה, היום זה אולי בעיה שהיא ככה מתחת לרדאר ואנחנו לא מרגישים אותה. הבעיה היא איזה בעיה אנחנו משאירים עוד 10 ו-20 שנה לדור הבא. עכשיו, אם אין לך בעיה שלא תהיה פה מדינה יהודית, שתהיה כאן התבוללות, שיהיה פה חילול קודשי ישראל, אין בעיה. אני, בתור אישה לא דתייה ושומרת מצוות, אומרת לך בצורה חד משמעית, אני דואגת לצביון היהודי במדינת ישראל. ועם כל הכבוד, הם ביקשו שיסיימו את החוזה שלהם, הסתיים החוזה. הם ביקשו שיסיימו את השנה של שנת הלימודים, הסתיימה
השנה. אי אפשר לקחת את כל הסטורי הזה, את כל הסיפור הזה, ולהדביק אותו לילדים שגדלו פה במערכת החינוך. ומשפט אחרון, זה מה שיפתח את תהליך יניר, זה מה שיפתח את תהליך הנושא הזה, גם לאזרוח מלא של המסתננים הבלתי חוקיים, למרות שהם בשתי קבוצות שונות, וזו סכנה גדולה. ויכול להיות שזאת באמת הסכנה שמדברת עליה, כי אם אני לוקח את העובדים הזרים, ובמקרה הזה פיליפינים, זה אנשים שחיים פה הרבה מאוד שנים, הם מטפלים לרוב, מטפלים באמת בקשישים. אגב, הם לא ממשיכים, הם לא ממשיכים, ברוב המקרים הם לא ממשיכים לטפל אחרי שהילד נולד. ונכון, נכון ש... כן, נכון. יניר, רחמה, ועודם במקומה מונח שהם עובדים. אני רק רוצה לומר, אבל מה... נכון, הם עובדים עם הקשישים שלנו. לא, אין בעיה, לא, לא, זה, אני לא אלך לשם. אבל זה לא סיבה לתת פרס על עבירה על החוק. לא, זה לא מה שאני רוצה להגיד. אני רוצה לשאול, האם יכול להיות באמת מצב שהילדים האלה נולדו כאן, מדברים על 10,000 ילדים, אולי בעוד כמה שנים, זרקנו איזשהו מספר. וזה להלביש על האוכלוסייה הזאת את כל הרעות החולות של דרום תל אביב. סתם לדוגמה, לצורך העניין... קודם כל הם גרים בדרום תל אביב. כן, אני אומר, להבדיל או שלא, כשהייתה עלייה גדולה מרוסיה, הגיעו לכאן גם הרבה מאוד אנשים שהם לא יהודים. הצביון היהודי של מדינת ישראל נמחק? לא. אתה לא יודע. אבל אנחנו רואים בפועל שלה, כבר עברו 20 שנה, זה לא קרה. אתה לא יודע אם הוא נמחק, מכיוון שאתה לא יודע... 30 שנה עוד מעט. אתה לא יודע מי יהודי ולא יהודי. אתה לא יודע מי כן חי פה בצורה... לא, אבל בפועל הגיעו מיליונים... אז בעצם מה שאתה אומר... הגיעו מיליון ו... מיליונים יהודים... לא, לא הגיעו מיליונים לא יהודים, אני יכולה להגיד לך... לא, הגיעו מיליון עולים, חלק לא קטן מהם היו גם לא יהודים. אני יכולה להגיד לך את המספרים של רשויות ההגירה היום, למשל מברית המועצות, סך הכל, סך הכל, ביחד עם כל המסתננים, אנחנו עומדים על כמעט 200,000 היום. עכשיו... מדברת על עובדים זרים. לא על עובדים זרים, אני מדברת על בכלל עולים מברית המועצות שהם לא יהודים, אוקיי? שהגיעו לכאן, כן, כעובדים זרים. זה בשנים האחרונות המספרים? והתארו פה, לא, זה ב-20 שנה האחרונות. כן. זה מספר שהתאגר, ואגב, זה מספר לא מדויק. ואם זה המספר שיש לרשות ההגירה, אני יכולה להבטיח לך שהמספר הוא גדול הרבה יותר. אבל הבעיה היא אחרת. הבעיה היא אחרת. הבעיה היא איזה פתח של צוהר קטן ככל שאתה חושב שהוא, אתה פותח למדיניות הגירה קלוקלת. ברגע שאתה מאשר את זה, ואתה מאשר את זה כי אתה אומר שהם מטפלים בקשישים שלנו, ושהם ילדים, והם חלק ממערכת החברה הישראלית, אין בעיה. אבל איזה מסר אתה שולח, יניר? אתה שולח מסר שבו אתה אומר, חבר'ה, זה בסדר לבוא, ותכף מדינת ישראל תאשר עוד מכסות של עובדים זרים. כן. מגיאורגיה, מרומניה, מטורקיה, כן. מהפיליפינים. איזה מסר הם יבינו? הם יבינו שתוך חודש, חודשיים, כדאי להם להביא את בנות הזוג שלהם בוויזה תיירות, להכניס אותם להיריון, סליחה על החוסר פוליטיקלי קורקט שלי, ופשוט להתערב פה בחברה, ולהגיד, רגע, אבל הילד בגן, רגע, אבל תנו לנו לסיים את החוזה, רגע, אנחנו בונים בניין, רגע, אנחנו מטפלים בקשיש. זה לא עובד ככה. יש לנו מדינה יהודית אחת. אני לא מתכוונת להתנצל על כך שאני רוצה להגן על הציביון שלה. אגב, גם מדיניות הגירה זה דבר רלוונטי. אגב, מדיניות הגירה שלא קיימת. כן, אני... לא קיימת. צריך להגדיר פה את מדיניות ההגירה, אבל השאלה אם צריך להתחיל לרוץ עכשיו כאן בצורה רטרואקטיבית, כשכבר יש מצב קיים, או למתוח איזשהו קו. אתה יודע... לעשות מדיניות הגירה, אגב, כשיש במדינות דמוקרטיות שוחרות וליברליות, אחלה מדיניות הגירה קשה הרבה יותר ממה שאנחנו מדברים כאן. אמת. אז אולי כדאי באמת למתוח את הקו כאן, וכבר יש פה אנשים, יש פה ילדים שגדלים. אבל הקו נמתח. אתה יודע מתי הוא נמתח? הוא נמתח כשאלי ישי היה שר פנים, וחטף קללות וגידופים והשפלות על ילדי הפיליפינים אז. אז הקו נמתח, ילדים מתחת לגיל 3 חוזרים לביתם, ילדים מעל גיל 3 יישארו עד סוף שנת הלימודים. מה קרה? מה קרה 6 שנים מאז? כי אנחנו מקבלים את אותה נגלה. כי הקו נמתח, אבל לא נקבע. הוא לא נקבע. כי אין מדיניות הגירה, ואני יכולה להגיד לך עוד משפט קשה. רשויות ההגירה במדינת ישראל בפשיטת רגל היום. בפשיטת רגל חד משמעית. אנחנו לא דומים לארצות הברית, אל תשבו אותנו אליהם. שם יש משרד הגירה. שם השטחים והכוח להתמודד עם זה הרבה יותר גדולים. פה אין. פה יש 150 פקחי הגירה על כלל מדינת ישראל, שזו פרסה ובושה בפני עצמה. אני קוראת מפה למשרד הפנים לא להיכנע בנושא הזה. Okay. כי אני אומרת שוב בצורה חד משמעית, אם הנושא הזה נפרע, ולצערי אני אומרת את זה, אנחנו פותחים את הפתח לאזרוח של המסתננים הבלתי חוקיים, ובכלל, אנחנו פותחים את הפתח להסתננות בלתי חוקית מכל רחבי העולם, ומדינת ישראל הקטנה של 6 מיליון האנשים לא תעמוד בזה, אני מבטיחה לך. טוב. מאי גולן, אנחנו רציתי לדבר איתך דברים פוליטיים, אמרתי אזרחים, עובדים זרים כבר, הכל נגמר לנו, אבל בכל זאת אני שאלה האחרונה, אני שאלתך ברמה הפוליטית. כן. מה קורה כרגע בליכוד? הליכוד, יש תחושה שבעשור האחרון הליכוד היא נתניהו ונתניהו הליכוד, יכול להיות שקצת מתחילים להשתחרר מהתפיסה הזאת, כלומר אנשים רואים עתיד למפלגה הזאת גם בלי נתניהו, שאין על מה לדבר.
אני לא יודעת, אני לא יודעת איפה אתה שומע את הרחשים. לא, את יודעת, מתחילים להגיד, בצמרת, מתחילים להבין, את יודעת, עוד מעט יש משפט כנראה, כתב אישום וכן הלאה, צריכה להתחיל להסתכל. תקשורת צריכה לחיות ממשהו. לא, זאת המציאות. היא צריכה להעיר הערות, היא צריכה חייבת להמציא דברים. לא, אבל כתב אישום יכול להיות שיוגש. נתניהו כנראה יצטרך לעמוד למשפט, ככל הנראה, על פי מה שאנחנו מבינים. זה יכול להעיד, זה יכול להשפיע על המפלגה. על פי החוק במדינת ישראל, ראש ממשלה יכול להמשיך לכהן. אנחנו יודעים שהוא לא רוצה את זה. שהתמיכה בראש הממשלה, בתוך מפלגת הליכוד, היא אבסולוטית. התמיכה בתוך מתפקדי הליכוד היא מלאה, ואני יכולה להגיד לך שככל שיענו, כך הוא ממשיך לפרוץ. אזרחי מדינת ישראל תומכים בו, אוהבים אותו, מאמינים לו, רוצים שהוא ימשיך להנהיג את מדינת ישראל, הוא מנהיג אותה טוב, למה לשנות משהו שהוא טוב? אני יכולה להבטיח לך שאין סדקים, אנחנו ממשיכים ונחזק ונכפיל את כוחנו, בעזרת השם. טוב, חברת הכנסת מאי גולן בכנסת ה-21, נאחל לך הצלחה כמו לכולם, להגיע גם לכנסת ה-22, תודה רבה לך שהיית איתנו. אנחנו כאן מסיימים עוד תוכנית של יניר מתווח, אנחנו ניפגש עם עוד חברי כנסת, נדבר איתם קצת על הבחירות וגם נושאים מהותיים. כמו שאתם רואים, עד הפעם הבאה, להתראות.